דמיינו לכם עולם שבו כל הביצים משוחררות. אתם הולכים ברחוב, רואים ביצה, נותנים לה כיף. הולכים ברחוב אחר, רואים ביצה, מחבקים אותה. למה? כי הביצים שלנו הן משוחררות. זו השאיפה שאנו תלמידי בית חינוך ירקון, ובכלל אנשי העולם רוצים לשאוף אליה. טוב. חופשי זה לגמרי ביצה. טוב! חופשי זה לגמרי ביצה. יום אחד, בניי ובנותיי, כל הביצים יהיו משוחררות. אני מעדיף ביצי חופש, כי ביצי חופש זה חופש לנשמה. כשהביצים שלי משוחררות, אני מרגיש משוחרר. ביצים. חופשיות. בגלגול הבא אני כנראה אהיה ביצה חופשית. ביצים זה אהבה. ואהבה זה שלום, ושלום זה אחווה. אחווה זה המצב האידיאלי בו אנחנו רוצים להגיע בחיים האלו. למען הביצים החופשיות, הביצים שאתם אכלתם בסדר פסח, הם לא היו בנות חורין. חופשי, לא חופשי. חופשי, כי ביצי חופש זה הכרח. ועכשיו ברצינות, מה חשוב לכם בבית שלכם? חופש תנועה, מרחבים, היגיינה? בכלובי סוללה, הבית של התרנגולות, המצב הרבה יותר מורכב מזה. כלובי סוללה זוהי שיטת גידול התרנגולות הנפוצה ביותר בעולם המערבי, ובישראל בפרט. מערכת כלובי הסוללה בנויה כשורות של כלובים צמודים זה לזה, הנמצאים בקומות. בכל כלוב מוחזקות 3 עד 9 תרנגולות. רצפת הכלוב בנויה מרשת מתכת משופעת. כך, הפרשות התרנגולות נופלות החוצה מהכלוב ולעיתים מצטברות בתחתית. בכלובי הסוללה, הצפיפות לא מאפשרת לתרנגולות למתוח כנפיים או לעמוד זקוף. רשת הברזל והשיפוע גורמים לפציעות ועיוותים ברגליים. התרנגולות לא יכולות לחיות בכלובי סוללה. מאכילים אותן באנטיביוטיקה כדי שישארו בחיים. אפשר גם אחרת. בלולי חופש מקבלות התרנגולות שטח גדול פי 12. בנוסף, אין רצפת תיל משופע, שגורם כאב ועיוותים ברגליים. בכלובים כאלו מופחתת משמעותית האלימות, השעמום והפחד. הבדל העלויות הוא מינימלי. הדרך היחידה שבה המצב ישתנה היא דרכנו. אם נראה שאכפת לנו, נקנה רק ביצי חופש, ונערער על המצב הקיים, הוא ישתנה. החוקים נקבעים לפי רצונות האזרחים.